בנות, אני חייבת לשתף אתכן, מתוך כל ההזמנות המקסימות מיוחדות והסופר מעניינות שהגיעו לכאן, אז אני יכולה לשתף אתכן שיש הרבה בנות שצפו בסרטון שלי, שראו את הדגם החדש של הבובו סודרה, כמו שיש כרגע על הראש שלי. אוקיי? אז הם צפו בסרטון, ראו את הבובו, התלהבו מאוד מהרעיון, מהעיצוב ומהסגנון שיש לנו גם גבוה וגם נמוך בבובו אחד. אממה, הגובה של הבובו היה נראה להם גבוה מדי. אז חלק מהבנות וחלק מההזמנות כבר צלצלו, שאלו ובדקו האם אפשר להכין להם בובו בחצי כמות מילוי. אם גם את צפית בסרטון, ראית את הבובו, התלהבת מהרעיון, אבל היה נראה לך שהוא גבוה מדי, גדול מדי ואולי לא ממש מתאים ומדויק לך, אז כן, כרגע אפשר לבצע גם הזמנות לחצי כמות מילוי של הבובו. זהו אהובות, מחכה לכם בוואטסאפ.